פוטר, השישי, מגיע, הוא עולה היום לאקרנים. יש כבר מי שראו את הצגת הבכורה לעיתונאים. אתה עוד לא, דן לוי? אני עוד לא ראיתי אותו. איך? אתה מנהל מועדון המעריצים, אתה המעריצים הכי גדול. הלוואי והיו נותנים לי להיכנס, אבל תעודת עיתונאי עוד אין לי. H פורטל זה לא מספיק חשוב? זה מספיק חשוב, אבל זה מספיק חשוב כדי להיכנס לפרמיירה שתתקיים מחר, שהיא בכל זאת הקרנת טרום בכורה שלפני שבוע לפני יציאת הסרט, שזה בכל זאת משהו, 6 ימים לפני יציאת הסרט. אתם האתר המוביל, hportal.co.il, למי שרוצה. אתה בן? אני בן 16. הקמת את האתר מתי? בגיל 14. זאת אומרת שגדלת עם הארי פוטר? פחות או יותר, כן. All the way. בהחלט כן. מגיל 8, מהסרט הראשון, מהספר הראשון? לא, התחלתי להתמכר ככה להארי פוטר אחרי שראיתי את הסרט הראשון, התחלתי לקרוא את הסדרה כשיצא הספר הרביעי, אבל כשאתה מתחיל את זה אתה גומר תוך שבוע כבר את הסדרה ואתה לא יכול לחכות לספרים הבאים. באמת סדרה טובה. אתה מאלה שהגיעו לספרים דרך הסרטים דווקא. נכון, כן. הארי פוטר והנסיך חצוי אדם, סרט שישי בסדרה, מה יש לנו כאן הפעם, דן לוי? ובכן, הארי פוטר למעשה גדל, כולם גדלים, הוא כבר לא אותו נער ממושקף וחסר ישע שהיה לפני 6 שנים בסדרה. הוא גדל, הוא מוצא איזשהו ספר שנקרא ספר שיקויים, פשוט עם הוראות לקיחת שיקויים, שלמעשה איזשהו מישהו מסתורי שנקרא הנסיך חצוי אדם, לא נגלה מי הוא למי שלא קרא את הספרים. לא נגלה מי הוא, בוא נראה קטע ממנו, בסדר? בוא נראה קטע ממנו. This place has known magic. Very dark. Very powerful. This time, I cannot hope to destroy it alone. Times like these, dark times, they can bring people together. Take my hand. They can tear them apart. These girls, they're gonna kill me, Harry. This year, Voldemort has chosen Draco Malfoy for a mission. Evil will pass through from their world into our own. These are mad times we live in, mad! And the darkest hour This is beyond anything I imagined. is upon us all. דן לוי, סרט שישי מתוך? 8 סרטים. שמה כוללים? הם כוללים למעשה את 7 הספרים בסדרה, כאשר 2 הסרטים האחרונים הם מפוצלים לספר האחרון בסדרה, שזה הארי פוטר ואוצרות המוות. יהיה את הארי פוטר ואוצרות המוות חלק א', והארי פוטר ואוצרות המוות חלק ב'. מה עם הנסיך חצוי אדם? מי הוא? מה הוא רוצה מהחיים שלנו? מה קורה פה הפעם? הנסיך חצוי אדם הוא סך הכל כינוי לאיזשהו אדם, דמות מסוימת בספר. מה שהוא עושה זה למעשה הוא כתב על איזשהו ספר שיקויים לתלמידי שנה שישית באותו בית ספר קסום הוגוורטס. הוא כתב את הספר, הוא נתן שם כל מיני הערות מתקדמות לשיקויים מתקדמים, שיקויים אפלים, כללות מתקדמות. והארי במהלך השנה, הוא מגלה את הספר הזה בתחילת השנה. שבשנה הזאת, הוא בגילך הוא בן 16. נכון. והוא גם, יש גם רומנטיקה. נכון. אז כמו שראינו בטריילר הזה שהוקרן על המסך לפני דקה, בסרט הזה באמת וורנר ברון מכניסים יותר את החלק הרומנטי המתבגר יותר של הספר. הם מכניסים את זה יותר חזק מאשר זה היה בספרים קודמים. הם כבר נערים מתבגרים, הם לא אותם ילדים קטנים. יש הרבה רומנטיקה בסרט הזה וזה נורא נחמד. דן, גדלת יחד עם הארי פוטר, אתם בני אותו גיל. מה אתה חושב עליו? תראה, אני אגיד לך את האמת, אני חושב שזו סדרה טובה, זו דמות מאוד טובה. ג'יי.קיי רולינג הצליחה ליצור כאן באמת סדרה טובה שבעקבותיה באו ספרים טובים ומשחקי מחשב טובים ובאמת הרבה דברים ונספחים כאלה, נורא יפה. אני חושב שזו סדרה טובה, אני כבר לא מעריץ צרוף כמו שהייתי לפני שנה או שנתיים. גדלת מזה כבר, אתה אומר קצת? גדלנו, התבגרנו, אולי... חבר'ה צעירים, ילדים היום בני 10-11 התחברו להארי פוטר מההתחלה, מהראשון וקדימה? יש כאלה שכן, ויש כאלה שגילו את זה, אתה יודע, הגיע לישראל קצת מאוחר יותר. או שהסדרה הזאת ליוותה דור מסוים, וזהו, שם זה נגמר.
אני לא חושב, זה לא, יש, אני מכיר הרבה, באתר שלנו גולשים הרבה מאוד